מתי זה ייגמר? הנפש חנוכה. מתי זה ייגמר? הלילה לא נרגע. מתי זה ייגמר? הטוב הופך לרע. מתי זה ייגמר? ושוב תהיה תקווה. מתי זה ייגמר? חיוך יצבע את הפנים. מתי זה ייגמר? והחיים יהיו יפים. מתי זה ייגמר? הכל יחזור להיות כמו פעם. מתי זה ייגמר? ואפסיק לשתות הרעל. יום הופך ללילה ושוב לא נרדם. קם הפוך בלי טעם, צועק לעולם, אבל צעקתי לא נשמע. יום עובר והשעון מתקתק, הזמן לא עוצר. ריקנות בעורקים, אישונים הופכים שחורים, ושוב הכל חוזר. יום עובר והשעון מתקתק, הזמן לא עוצר. ריקנות בעורקים,